התורים מחוץ למתחמי הבדיקות הולכים ומתארכים ומשקפים היטב את המצב. תראו בעצמכם מה קורה. תסתכלו, יש לכם את זה מאחורה. וזה מהבוקר ככה, משעה 8 בבוקר. שזה נפתח, זה ככה. היה לי מורה בבית ספר שחולה, ועכשיו היא הכניסה איזה 5 כיתות לבידוד. וכולם הלכו לעשות בדיקה. אני הייתי חשופה למועמתים בעבודה. נפגשתי עם מישהו שרשרת. אנחנו הולכים להיקף הידבקות גבוהה מאוד, כזאת שעוד לא ראינו בישראל. אני לא יודע לעמוד בדיוק כמה, אבל בסדרי גודל יותר ממה שהכרנו. ולכן, אתה יודע, אנחנו רגע לפני איזושהי סערת הדבקה. הסערה תקרה, אנחנו לא יכולים למנוע את זה. נתוני התחלואה בישראל ממשיכים לעלות בקצב מהיר, כמעט 3,000 מאומתים הובחנו אתמול, ומקדם ההדבקה מתקרב כבר ל1.5. התחזיות היו שיקרה פה מה שקורה בהרבה מדינות באירופה ממש עכשיו. יש הכפלות מהירות כל יומיים שלושה של התחלואה. ולצערי זה מה שאנחנו רואים גם בישראל, זה המאפיין של הזן הזה של האומיקרון, ואנחנו חווים את אותה חוויה שחוות מדינות רבות באירופה כרגע. אחרי כמה דיונים, היום הוחלט על מדיניות הבידוד החדשה, שלפי המחוסנים שיבואו במגע עם חולה מאומת, יידרשו להתבודד רק עד קבלת תשובה שלילית, ולאחר מכן יומלץ להם להימנע ממקומות הומי אדם. היכולת שלנו וגם הרצון שלנו לבוא ולוודא שכל פעולה שנכון לעשות אותה היא פעולה מחויבת בחוק או בתקנה, אני חושב שבסיטואציה שבה אנחנו נמצאים זה כבר לא מחזיק. וכן, צריך להעביר חלק מהאחריות לכל אדם ולהגיד לו, כי אם אתה רוצה להגן על עצמך ולהגן על סביבתך, יש פעולות שבהן אתה צריך לנקוט, אי אפשר יהיה לאכוף את זה. אבל מתוך ההבנה שזה מה שצריך לקרות כרגע והמחלה מתפשטת, אז זה הטוב ביותר שניתן לעשות. אנחנו בכל מקרה נהיה במצב מאוד מאתגר מבחינת רף הספיקה, יכולת הספיקה של בתי החולים. אבל אנחנו יכולים לצלוח את זה. אם נשמור על המבוגרים, גם אם הם מחוסנים, אנשים פגיעים, סבא, סבתא, תשמרו עליהם קצת יותר, לא חייבים כרגע ללכת למקומות הומי אדם. והדבר השני, להתחסן. בתעשייה נושמים מעט לרווחה נוכח מדיניות הבידודים החדשה, אך עדיין חוששים מאוד מהגל העולה. המתווה בידודים שהגענו איתו להסכמה עם משרד ראש הממשלה הוא חשוב, והוא כבר מוריד דאגה גדולה מליבנו, ואפילו נדאג לשלוח בדיקות PCR למפעלים שבכל חשד יבדקו ולא יצרו קווי ייצור. עדיין מספר המועמתים, החולים האמיתיים, עלולים להיות באותה כמות של המבודדים של הגלים הקודמים. ולכן אנחנו צריכים למצוא לזה פתרון. במערכת הבריאות מוטרדים כעת מאפשרות שהזינוק המהיר גם כך בתחלואה יעיץ עוד יותר בעקבות חגיגות השנה החדשה בסוף השבוע הקרוב. אין ספק שכל אירוע המוני בעת הזו זה אירוע שיש לו פוטנציאל להיות אירוע הדבקה המוני. ככל שאירועים יותר מהסוג הזה יקרו איתי יותר מהירה, מי שבוחר להשתתף באירועים האלה מביא את המחלה דה פקטו אל המשפחה, אל הקרובים, ומי שבוחר להשתתף בכזה אירוע, גם אם הוא לא נאסר בחוק, שיקח בחשבון בימים שלאחר מכן, לגבי הפגישות שלו עם אנשים פגיעים, עם אנשים שהוא לא רוצה להדביק, הוא יצטרך להפעיל שיקול דעת, ואני אומר פה יש אחריות אישית, משפחתית, קהילתית, הגיע הזמן שגם זה יהיה חלק מהשיח, ולא רק מותר ואסור ברמה של החוק. חשש נוסף הוא מעלייה באשפוזי ילדים בעקבות התפשטות האומיקרון המדבק, בזמן שמחלקות הילדים בבתי החולים כבר עמוסות כתוצאה מתחלואת חורף אחרת. אנחנו רואים את הנתונים אפילו מהגלים הקודמים על העובדה שבין 1 ל-150 ל-1 ל-200 ילדים שנדבקו בקורונה מצאו את עצמם בסוף בבית החולים. אם באמת את תרחיש האומיקרון שאליו אנחנו מתכונים מתממש, יהיה מדובר בהרבה מאוד ילדים שיצטרכו אשפוז, ואז העומס יהיה מאוד גדול. בימים הקרובים נדע טוב יותר איך ייראה גל התחלואה שכבר צובר תאוצה, אך בעוד התקווה היא לנתונים מעודדים מהעולם, בישראל נערכים לתרחישים קשים שיעמידו את מערכות המדינה ואת הציבור כולו במבחן.